אבל אני רוצה שתראו עוד כמה אנשים שרואים אותנו, אשר מלבדה. בואו נראה. חברים, מוכנים לתנועה? כן, מוכנים. הפגז טעון, מוכנים לתנועה. אחלה. אורן, איזה ערוץ שמת בקשר? ניסיתי 11, לא עובד. ניסיתי 12, לא עובד. רק ערוץ 14 אפשר לשדר פה. 14? מעולה, רק 14 עובד. רק 14. אלופי. על זה נאמר... איזה כיף לנו. על זה נאמר, יהודה יהודה היה יהודה. יפה. יהודה יהודה. חמודים, ובאמת ברחוב אתה... שוב, זה מדהים כל פעם חדש. אני הולך ברחוב, אומרים לי תודה על מה שאתם עושים. נכון. אבל כאילו ש... אני... מה כבר אנחנו עושים? אני אומר, אני בא לעבודה, מתעורר ברבע לחמש, עם עיניים טרוטות. רק ברבע לחמש אתה קם? ברבע לחמש הוא קם? אל תתחילי. אל תתחילו.